זה הביטוי העצמי הראשון שלנו, זה היצירה העצמית שלנו הראשונה, לא? ואני הבנתי שהקקי זה הכל. הקקי זה אני. והקקי זה אתם. וכשתפסתי את זה, בא לי שחרור עצום. התפנה אצלי מקום, ובאה עליי השראה באמת גדולה, אינספירציה, ואני כתבתי ספר, ויצרתי, בהשראה הזאת אני יצרתי את הסדנה שלי בשבילכם. בשביל זה אתם כמובן כולכם פה איתי היום, ושזה נקרא Me and Mine. רבותיי, אני רוצה שאתם תצאו מפה אחרת ממה שנכנסתם. משהו שיקרה, נפרוץ דרך. בואו נעשה את הסדנה הזאת, תרגיל מספר 1, לא צריך להתאמץ שום דבר. מי שרוצה יכול לעצום את העיניים, לא חובה. תקבצו בבקשה את פי הטבעת. לקבץ, לשחרר. לקבץ, לשחרר. לקבץ, נו! נו! למה אתה לא מקווה? תקווה. רבותיי, נעשה ונשמע. לקבץ, לשחרר. ג'וש, לקבץ, לשחרר. האישה שלך לא יודעת אם אתה מקבץ או לא מקבץ. אתה יכול לקבץ. למה אתה לא מקבץ? נו. יופי. נפתחו לך הפנים. אתה מקבץ למטה ונפתח לך הראש. רבותיי, את התרגיל הזה אפשר לעשות בכל מקום. אפשר לעשות אותו בתור לאוטובוס. מה יש? מי יודע? אפשר לעשות את זה בוויכוח עם אשתך או עם בעלך. אתם רבים, אבל אתה מקבץ. קחו את זה לחיים שלכם. קחו את זה. לא הכל צריך להבין פה. לעבוד. אתם יודעים, רבותיי, כל מה שאני אומרת זה פחות חשוב מהמעשה. אתם יודעים, רבותיי, שנשמה, כשהיא יוצאת מהמחזור של החיים, ו-no one is taking care of it, אז היא נפלטת ונקלטת בירח. כן? בירח יש מחסן של כל הנשמות של no one was taking care of them. אמא שלי נמצאת במחסן של הירח. כשאמא שלי מתה, היה לי קרייסיס גדול. כשהיא חיה, היה לי קרייסיס עוד יותר גדול. למה הצגת? היית נהדרת, תמשיכי. נו? גם לשחרר, אדוני, לא רק. דרך אגב, רבותיי, איזה מזל אתם? כל כך אופייני. יש פה תחושה של אריה חזק מאוד. הנה הוא. אתה אריה, נכון? נכון שאתה אריה? אני קולטת את זה. אתה יודע שאתה אריה או שאתה לא יודע? אתה קצת מבולבל עם זה. יש לו בעיה. הוא נולד על הזנב של נפטון, ויש לו לחץ חזק מאקווריוס. בגלל זה הוא מבולבל והוא לא יודע איזה מזל הוא. אבל הוא אריה, אפילו אם חשבת משהו אחר. קורה לי שאנשים טועים ולא יודעים את המזל שלהם. תראה לי בבקשה את כף היד שלך. מעניין נורא. כף היד, אני קוראת פנטסטי בכף היד. אפשר לראות את היד שלך, אדוני? יופי. מה אתה רוצה? יש לך דווקא כף שכל. פנטסטי. איפה הביטחון? תשמע, אתה רק בהתחלת הדרך. אני רואה פה דברים פנטסטיים. תיקח את עצמך בידיים. עוד זה לא הסוף הדרך, אני תכף בא אלייך.
זה פנטסטי, תראו איזה קו חיים וקו שכל וקו זה, רק מה לעשות עם זה ביחד, אתה לא כל כך יודע. אבל זה יהיה בסדר. פנטסטי, תשמע, אתה מכווץ? תכווץ, זה ייתן לך המון. זה יפתח אותך, זה ייתן לך, תעשה, תעבוד. תעבוד. נהדר, נהדר. תראה לי את היד. אתה יודע שאתה מדיום? אתה מדיום, אתה צריך לעשות משהו עם עצמך. מה? לארג'? היא אומרת שהוא לארג'. את נהדרת, אני לא מעיזה לפתוח לך את הקלפים. אדיר, אדיר. את יודעת, אני רוצה להגיד לך משהו עליו. אני מקווה. מה? בטח שאתה מקווה, שזה ניגשתי אליך. אני רוצה להגיד לך לאשתו משהו עליו. אל תתייאשי, זה סיפור אמא. ואני רוצה להגיד לך משהו. אמא זה אמא. תראה לי רגע את אבא שלך. פנטסטי, זה הכל מונח פה בצורה כל כך ברורה. למה צריך לרוץ רחוק? אמא זה אמא ואבא זה אבא. אתה מכווץ? תמשיך, תעבוד ותכווץ. תסלח לי שם אתה, מה אתה כל כך לחוץ? מה אתה עוד חושב שעוד יקרה? אתה כבר בלבלוב שלך. רבותיי, אני לא יודעת אם שמתם לב. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל החיים כבר התחילו. קלטת אותי? ואני רוצה לעשות איתכם שרי קטן, בזמן שאתם עובדים. שרינג זה להתחלק בצורה יותר אינטימית על החיים שלי. כשאני התחתנתי, אז אני הייתי מאוד צעירה, ולא הזדמן לי לחוות את הרווקות שלי. אז הבעל שלי, יש לו ספייס גדול. ספייס, אמרתי, מה את מתלהבת? והוא זז הצידה, והוא אפשר לי לחוות את הרווקות שלי. את קולטת אותי? והיה לה כיפק, באמת. אני עשיתי את זה, וחייתי והשתוללתי והתעוללתי, והוא קיבל את זה. אבל אחר כך שאני עשיתי את האסט, אז הטרנר שלי בא אליי, זה מהקיבוצים. דרך אגב, זה אנרגיה מינית גבוהה מהקיבוצים. אמרתי, הטרנר שלי בא אליי, והוא אומר לי שאני חייבת לעשות קלירינג עם הבעל שלי. זאת אומרת, לבוא ולנקות. את קולטת אותי או לא? מה קורה לך? היא נרגעה כל כך מהקיבוצים. אז אני באתי אל הבעל שלי, ואני סיפרתי לו הכל. אבל הכל, כי אני חופשייה, ואני עושה עד הסוף הכל. והוא, סיפרתי לו הכל, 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 הכל. הכל. והוא נורא נבהל. אתה יודע למה? כי לא הייתה לו מודעות. הוא לא עשה שום קורס. אז הוא ברח למרפסת ונשאר שם שבועיים. אחר כך שהוא יצא מהקומה, הוא בא אליי והוא ביקש ממני שאני אעזור לו, אז נתתי לו לכווץ. ונתתי לו תה צמחים, הוא פרח. היום הוא כמו צמח. יושב על המרפסת וצוחק. ארנר ורהרד, היוצר של האסט, המאסטר של האסט, עזב את המשפחה שלו ועזב את הילדים שלו ויצא ללמוד אצל אומות העולם 14 שנה. הכל מתחיל מהקבלה היהודית, כמו הבעל שם טוב לפניו. אני פגשתי את הרב פרנק בשבוע שעבר, ואני הולכת לסמינר של חוזרים. בתשובה, אתה לא מבין? יהיה לי טוב בסוף. בסוף יהיה לי טוב. אמא שלי תחזור מהמחסן של הירח.